שלום לרבנית ברכה בן נזרי היקרה והחשובה, מה שלומך? ברוך השם, תודה להשם שמשמעו אתכם. אנחנו שמחים מאוד מאוד לשמוע ממך הרבנית, באמת את מבחינתי אחת מפורצות הדרך בנושא הצניעות והטהרה בעם ישראל, בפרט בנושאים של השלים, שנתת לנו ככה את האומץ לעשות את זה אחרייך, והייתי ככה שמחה לשמוע ממך איך זה התחיל הכל. זהו ככה, איך זה התחיל, שיהיה בריא בעלי הרב בן נזרי שמשמור אותו, הוא למד אצל הרב בן ציון אבא שאול בכולל שלו כשהתחתנו, ותקופה אחר כך הוא בא הביתה יום אחד ואמר לי, את יודעת ברכה, הרב מה אמר לנו היום? אמרתי, מה? זה אומר שכל הבגדים היום של החרדיות זה בגדי פריצות. במילים האלה הרב בן ציון אמר להם בכולל. אז אמרתי לבעלי, מה? איך זה יכול להיות? מה? אני דרך אני שמה, כאילו, החולצה היא עד כף היד וחצאית וסך הכל בסדר, אני לבושה בצניעות, מה זאת אומרת? ואני אומר לי, את יודעת שאם איך הלכו פעם, הרב הסביר להם ואמר להם איך הלכו פעם, הכל רחב, הכל ארוך, הכל מכוסה, הכל צנוע, לא רואו בכלל דמות של אישה. והיום, ועוד זה היה לפני 40 שנה, שאז עוד לא היה כל כך טריקו ולייקרה וכל הבגדים הצמודים. יחסית הלכנו עם חולצות מכופתרות, אבל בכל זאת זה היה די, זאת אומרת, הבגדים היו לא כל כך צנועים. אז אמרתי, וואי, מה אני עושה? אבל אני לא יכולה, כאילו, אמרתי לבעלי, אני רוצה, אבל אני לא אמרתי, אני צריך להתפלל על זה. ובאמת לקחתי על עצמי להתפלל על הצניעות, וביקשתי מהשם, ריבונו שלום, תלביש אותי כמו שאתה רוצה. זכה אותי להיות בת ישראל כשרה וצנועה. אני רוצה וקשה לי. ואז התחלתי באמת לקחת את עצמי קצת יותר ארוך, קצת יותר רחב, והרגשתי שזה לא מספיק, זה לא מספיק. אז לקחתי ז'קט, הייתי יוצאת לבחות עם ז'קטים. ז'קט וחציות פליסה, חציות רחבות. הרגשתי גם שעדיין, לא אחד הלכתי לשיעור עם איזה רבנית, אני רואה, היא שמה שאל, אומרת, איזה יופי. וואי, איך זה מחסה לה את הכל, וכל כך מקסים, רואים צורה של לברים. זה אני רוצה. לא, פשוט הלכתי וקניתי מספר שאלים, ובאמת לבשתי אותה והרגשתי נהדר, שהייתי שמחה עם זה, וגם בעלי מאוד שמח, אמר, וואי, זה באמת צניעות, ברוך השם, הכל רחב, הכל צנוע, מטפחת צנועה, ברוך השם. וזה גם כמובן עזר לי כבר להפסיק להתאפר ברשות הרבי, להפסיק לשים תכשיטים, יוצאת יותר פשוטה, יותר צנועה, כמובן רק בבית, לכבוד הבעל, את הבגדים היפים, אבל ברחוב ממש כהה יותר, צנוע יותר, רחב יותר, תודה להשם. וזהו, ואחר כך כבר עברו כמה שנים, הרגשתי שזה לא מספיק השאל, ונזכרתי שראיתי את הסבתות במשפחת אבוחצירה, שגדלתי במשפחה הזאת, תודה להשם. ואמא שלי אחיינית של הבבא סאלי, זכותם תגן עלינו, אמן. אמן. וממש הייתי שם וראיתי את הסבתות, וראיתי שם מהמשפחה, איך הלכו רחב וארוך ושמלות מאוד רחבות במטפחת, קשורה מתחת לסנטר ועוד איזה צעיף כזה מעל הראש, ו כל כך זה היה באז יום אחד גם אמרתי, אין, אני מרגישה הנשמה שלי אחרי שהלכתי תקופה ארוכה עם שאל, הרגשתי שאני כבר גם רוצה אפילו ממש שאל ארוך יותר ומטפחת קשורה ככה מתחת לסנטר ועוד רדיד על הראש, ובאמת לקחתי את זה על עצמי ובא להתנגד, הוא אמר שזה לא מתאים לדור, אבל אני הרגשתי שהשם הלביש אותי, זה לא אני, אמרתי בני, אני רק התפללתי ורציתי, ואני מרגישה שהשם מלביש אותי, אבל אני מאוד שלמה עם זה, מאוד שמחה עם זה, ואני מרגישה שזה רצון השם, והשם מאוד אוהב את הצניעות.
אבל בעלי שבריא, מאוד היה קשה לו. הוא אמר לי, נכון, את משפחת אבוחצירא, באמת, הבבא סאלי, והמשפחה מאוד החמירו, אבל זה קשה לי. ואז הוא לקח אותי לרב עובדיה יוסף, זכר צדיק קדוש לברכה, זכותו יגן עלינו, אמן. ובאמת ישבנו ככה מולו, ובעלי אמר לו, כבוד הרב, בקשר לצניעות שלי, של אשתי, המשפחה מתנגדת, אז הוא אמר, מה אתה מתייחס אליהם? אז בעלי אמר, אני חייב לפרט, כי הרב, קודש קודשים, יש לו שמירת עיניים, ואני אפרט בדיוק, אמר לו, כבוד הרב, אשתי ממש הייתה הולכת, תמיד לפי, כאילו, הייתה הולכת לפי הלכה וצניעות, ובגדים רחבים, וזה, ועכשיו היא לקחה על עצמה שעל ארוך, וחצאיות ארוכות עד הרצפה, ומתפחת, מתחת קשורה, מתחת הסנדר, ורדיד על הראש, ואני חושב שזה לא מתאים לדור. אז הרב ממש, אתה לא צ'פך ככה, אבל אתה לא יודע שככה הלכו האימהות שלנו, אתה יודע שבזכות הצניעות זוכים לבנים צדיקים, אתה יודע שהשם כל כך אוהב את הצניעות, אתה צריך להיות שמח. אז הרב אמר, רגע, אבל אמרו לי שאולי זה חילול השם ללכת בלבוש הזה בדור הזה. אז הרב, עד רבה, זה קידוש השם, מצווה זה קידוש השם, עבירה. חלילה זה חילול השם, ללכת בצניעות זה מצווה דאורייתא, זה מהתורה, וכמה שאישה מהדרת בצניעות היא משובחת יותר. אז הרב אמר, אולי בולטת, אז אומר, מרן אמר לו, מה זאת אומרת בולטת? רואים אישה צנועה, היא בולטת בצניעותה, זה לא מכשיל גברים. מה רואים? הגבת הולכת, זה לא מכשיל גברים. אמר, אבל ככה הולכות הערביות, אז אמר, מאיפה למדו את זה? מרן אומר, מאיפה למדו? מהאימהות שלנו. שרה, רבקה, רחל ולאה, ערביות הולכות כמו האימהות שלנו. מה יותר, אל תדבר עם אשתך שום מילה, אתה צריך להיות שמח ומאושר. ואז הוא ברך אותי, תבורכי מפי עליון, תבורכי מפי עליון פעמיים. בעלי יצא מאוד מחוזק מהשיחה, ואני כל כך גם מאוד שמחתי, ולודיתי להשם, ומאז, תודה להשם, כבר 20 שנה אני משתדלת לצאת ולחזק את בנות ישראל בצניעות, ברוך השם, הרבה מתחזקות. ברוך השם, בפרט עכשיו בתקופה הקשה שאנחנו עוברים היום, אז אני באופן אישי מרגישה ככה שהלבבות נפתחו, וכולם מבקשים את הקדושה ואת הצניעות בחסדי השם יתברך, אבל באמת, אני חושבת שבחוש רואים את זה, כמה שהצניעות היא שומרת ומגנה, נקודה. נכון. ואני הבנתי שגם, יש לי סיפור עם הבן שלך, שהיה משהו במרון? כן, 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 נכון, נכון. האמת שהרב רטה, הרב שאהרון רטה, שומר אמונים, באמת הוא כתב בספר שלו שאישה שהולכת בצניעות, היא שומרת ומגינה. היא על חלק מהדור, קודם כל על בעלה, על הילדים שלה, על המשפחה שלה, וגם על חלק מהדור, וגם היא אומר אישה שהולכת בצניעות, שיבוא משיח האור, שיזרח ממנה, יהיה כמו השמש והירח. וגם הוא הוסיף, אישה שהולכת בצניעות, אז תקבל שכר עצום יותר מכל המצוות והמעשים טובים שהיא עושה בעולם הזה. וכמובן שכמו שאמרת, זה שמירה והגנה, באמת הבן שלי היה באסון במירון, וממש הרגישו, ממש כמעט נחנק, חס ושלום, כבר לא היה לו אוויר, ואז הוא צעק, השם, תציל אותי, בזכות הצניעות של אמא שלי, תציל אותי. ופשוט הוא התקשר לאחר כך, הוא אמר לי, אמא, הצניעות שלך הצילה אותי, תודה להשם, הוא ניצל, ותודה להשם, היום הוא בריא ושלם, תודה להשם. השתבח השם. כן, כן. שאומרות לי נשים, מה זה קשה, אז אני אומרת זה קשה אבל משתלם. זה כל כך משתלם, רואים ישועות, יש שמירה, יש הגנה. רואים ישועות, אנחנו ראינו ניסים, ניסים, וממש בכל, בכל מה שצריך להיות, ממש, אם זה עם הפרנסה, אם זה עם השלום בית, אם זה עם החינוך של הילדים, אם זה בכל דבר הפרנסה. היינו ממש ניסים גדולים בזכות הצניעות שהתחזקתי כל כך, ותודה להשם, ועד היום אנחנו רואים, ובאמת, כל כך דבר נפלא, הרבה נשים בכל עצמם, את השל הקדוש, הרב פוקס, הוא מורה צדק בשכונת רמות, והוא גם
עונה לשאלות בהלכות לשון הרע, במשמרת השלום. והוא סיפר שפעם הוא היה מועל בברית מילה, והוא בא לבקר את התינוק אחרי יומיים או שלושה, והוא נכנס לבית והאישה הייתה עם שאל. אז הוא אומר, כל כך רציתי רק לבכות, אמרתי, וואי, ככה הלכו האימהות שלנו, איזה השל הקדוש הזה, איך הוא קרא לזה, השל הקדוש, אמרתי ממש בדיסק כשהוא דיבר, הוא אמר, השל הקדוש, איזה דבר, איזה, ככה נהגו עם אותנו, תמיד בכל הדורות, לשים את השל הקדוש, זה מחסה, זה כל כך צנוע, אישה אחרי לידה, כל כך עייפה, כל כך חלשה, אבל מה מעניין זה לשים של? אם גבר זה נכנס הביתה, שמים של קדוש, כל כך קדוש, כל כך עליון, כל כך דבר נפלא. הוא אומר, הוא לא, ממש, הוא לא הפסיק באמת לדבר ולספר את זה בשיעורים שלו ולחזק אנשים, שזה כל כך חיזק אותו והזכיר לו את האמהות שלו, את הסבתות, החלכו כל כך בקדושה הזאת. הוא קרא לזה השל הקדוש. אז זה ממש חזק, כן. אז אני שמעתי שהרב כדורי שאלו אותו, מתי פסקו הפיגועים? מתי זה ייגמר? אז הוא אמר, לא יהיה שקט בעולם עד שאנשים לא ילכו כמו אמהות הקדושות. נכון, נכון. גם הרב חיים שמואלביץ, הוא היה ראש ישיבת מיר, רבי חיים שמואלביץ, זכותו להגן עלינו, אמן. גם הנכדה שלו שאלה אותו לפני בערך 70 שנה, סבא, מתי יבוא משיח? אז הוא אמר, ביתי, שתראי נשים מכוסות מכף רגל ועד ראש, תדעי שהמשיח בפתח. וברוך השם, הוא לא אמר שכל הנשים ילכו, אבל תראי נשים, באמת אחרות שהרבה מתחזקות ללכת עם באמת הלבוש הזה, עם השל, עם ה... באמת, לחסות יותר, להצניע יותר, ובאמת, עזרת השם, מרגישים שרכבת הגאולה דוהרת, דוהרת ודוהרת. אנחנו מאוד מתקרבים לזה, בעזרת השם, מתברך, והמון המון נשים מתקשרות אליי ואומרות לי, ברוך השם, את יודעת, שמענת שיעור שלך בזכות השיעור, שיעור אחד אפילו, אנחנו כבר הולכות עם שאל, וואי, אני אומרת, מה, שיעור אחד? כן, זה כל כך חיזק אותנו, זה כל כך אמיתי, זה כל כך נכון. והלוואי, והלוואי, אני אומרת מה, כשאני באמת מדברת עם נשים, תראו, אני לא באה להגיד לכם עכשיו לחייב, אבל תדעו לכם, אם נשאל, באמת, אם כולם הלכו עכשיו עם שאל, כולם, די, זהו, יבוא משיח, יבוא משיח, אני, ברגע זה לא, זה לא יתעכב, איזה יופי, איזה יופי, אפילו בוא נגיד רובם. זהו, ומה אנחנו מחכים כבר? באמת מחכים למשיח, לגאולה, שהתגדל, התקדש, שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יקידוש השם גדול, לא יהיה יצר הרע, לא יהיה מחלות, לא יהיה את כל מה שקורה. אנחנו נעבוד את השם בשמחה, בטוב לבב, ביראה, באהבה. ממש, זה כל כך, אנחנו מחכים לרגע הזה כבר, ומקווים, מקווים בעזרת השם שזה יגיע בקרוב. אמן, אמן. תראה, אני יכולה להגיד שרק בחרבות ברזל עכשיו, רק בשבועיים האחרונים, קרוב לאיזה 20 נשים בערך לקחו וקיבלו עצמם שאלים וגרביים שחורות וחציות ארוכות ושמו מטפחות, רואים שמשהו קורה. בגלל זה, אני חושבת, תראה, אני גם בשיעורים שלי, בדרך כלל לא מדברת על שאלים, כי את יודעת, זה הידור. אבל נכון. היום אני כן מרגישה שאנחנו צריכות להתחיל ולדבר על הדברים ולפתוח את הדברים ולבקש פשוט מהבנות, את שכבת ההגנה שלכם לפני משיח תתקנו, כי אנחנו רואים את מה שקורה ברחובות, אנחנו שמענו מה שקרה, זה לא דבר פשוט, ההגנה והשמירה זה רק הצניעות שלנו, ממש כפשוטו, שנאמר צהל צניעות הגנה לישראל. נכון, נכון. אז זה באמת, כן, היא באמת סיפרה לנו מישהי אתמול בשיעור אצלנו פה במושב, שחברה שלה, אז אחותה נהרגה במסיבה שהייתה ברעים, והיא באה בחלום לאחותה, והחזיקה שלט, היה כתוב שם, צניעות הגנה לישראל. והיא אמרה לה, תפיצי את זה. וואי,
איזה מרגש. כן, ואחותה ממש, כאילו, ממש חילונית וזה, והיא מפרסמת את זה עכשיו, מפרסמת. משהו מפרסמת שבאמת ככה היא אמרה לה, כאילו, היא החזיקה שלט שהיה כתוב עליו. זהו, ואני גם, היה לי כמה פעם ש... לא יודעתי, גם העסקתי מאיזה מקום, וגם ממה שאני הוספתי, אז היה ככה סוגרות כפתור, מונעות טרור. הולכות תנוע, מונעות פיגוע. כן, ואז גם כתבתי צהל, צניעות הגנה לישראל. אז אני אוסיף לך, גרביים שחורות מבטלות גזרות. וואי, איזה יופי, מקסים, מדהים. אז רגע, גם היה עוד כמה דברים שרשמתי אותם, הנה אני כבר איפה זה פה, וגם רשמתי, הולכות רחב, משיח מגיע עכשיו. כן, אז הנה, בזכות הצניעות נצא מהגלות, משנות גזרה, מבטלות גזרה. סוגרות כפתור, מונעות טרור, הולכות צנוע, מונעות פיגוע. להיות יפה לכולם או לבורא עולם, בוודאי לבורא עולם. תהי לבושה ותזכי לקדושה. דרגות רבות יש בסולם והצניעות מעל כולם. צהל, ראשי תיבות, צניעות הגנה לישראל. בורא עולם רואה הכל, עשי לכבודו משהו גדול. זוהרת אישיותך בבגדי צניעותך. לובשות רחב, משיח מגיע עכשיו. תודה לבורא עולם. הרבנית, את מרגשת, אני חייבת להגיד לך, את מרגשת. תודה, תודה. גם את, השם ישמור אותך, באמת, תודה להשם, הכל לכבודו. באמת אנחנו אוהבות את בנות ישראל, ורוצים שכולם יזכו, כולם יזכו בעזרת השם למשיח ולגאולה. אני חושבת שאנחנו צריכות לעשות כנס ביחד בזמן הקרוב. בשמחה, בשמחה, באהבה. אני חושבת על משהו ככה באזור המרכז, בעזרת השם בלי נדר. אולי נעשה ככה כנס, התעוררות לבנות ישראל. בשמחה, אני אבוא באמת באהבה ובשמחה. ובאמת, מה שכתוב, בזכות נשים תקנות נגאלו ועתידים להיגאל, הגיעו לה בידינו. נשים, כל אחת שתיקח על עצמה עוד קבלה, עוד משהו בצניעות, בוודאי שזה מקרב את הגאולה, ואם יכולה לקחת שעל, חצרות ארוכות ורחבות, זה בטח, זה יקרב. אפילו פעם בשבוע שהתחילו, אפילו פעם בשבוע זה בסדר, מי שקשה לה מאוד, אפילו בשבת שתתחיל, זה בטח אחד קטן שיכול להביא למקום גדול מאוד, כי את יודעת, זה העניין הוא להתרגל, לשנות חשיבה, לשנות עכשיו איך אני רואה את הדברים, אז אני אומרת, לפעמים יש קשה מאוד מאוד קשה לה, אני אומרת, פעם בשבוע, תתחילי אבל. תתחילי, תעלי על הרכבת. זה קשה, אבל משתלם. נכון. משתלם, השכר הוא גדול, זה לא רק זה, זה גם פה, ואני אומרת, השכר לעולם הבא זה משהו, עוד משהו. אבל גם בעולם הזה, גם אישה שעומדת הולכת עם צניעות, ככה, ועוד, והקפידה בזה, אז זה באמת הביא אותה להוריד לתקן את המידות, אני ממש מרגישה שהשם כל כך עוזר לתקן את המידות, ברוך השם, ולהיות יותר כנועה בבית, וממש, לקבל עוד הרבה הרבה דברים טובים, שלא זכיתי להם לפני שהלכתי בצניעות הזאת, פשוט לא זכיתי. הרבה מתנות, הרבה מתנות זוכים, אם זה זיכוי הרבים שזכיתי, אני לפני כן לא חשבתי פעם שאני מסוגלת לעמוד ליד קהל ולדבר, ופתאום ככה השם נתן לי את המתנה הזאת לזכות הרבים, וואי, לא חלמתי. ועוד הרבה הרבה מתנות, השתבח שמולה, תודה להשם, עוד הרבה הרבה מתנות שקיבלתי. ברוך השם, מה זה ברוך השם בעלי גם, יושב לא מתורה היום בלילה, איזה מתנה, תודה להשם. תלמיד חכם גדול מאוד בעלך, ברוך השם. כן, תודה להשם. תודה להשם, וילדים, גם זכיתי לילדים טובים, תלמיד חכמים, חתנים טובים, צדיקים, תודה להשם, ואני אומרת ממש, זה ממש הצניעות, מביאה את הכל, שלמות, מביאה לשלמות. וזה כל כך נפלא, וזה משתלם, כמה שזה קשה, אבל זה משתלם.
אני גם מאוד אהבתי לראות יפה, זה לא שככה הייתי ככה מההתחלה, מאוד אהבתי, הייתי מתאפרת, גם התכשיטים, יוצאת לחובים מפור, עם תכשיטים, עם מרקמים, עוד מאוד אהבתי לראות יפה, ופשוט זהו, כשהבנתי את האמת, ואחרי שמעתי מה שהרב בן ציון אמר בכולל, וממש כל כך חזקתי מאוד טיפה, ועם רצון, ועם תפילה, ועם רצון, מאוד תפילה. והקדוש ברוך הוא פשוט מלביש אותנו. מלביש אותנו, אין, זה ככה, ברוך השם, זה זכויות, זה זכות, זה זכות, תודה. ועכשיו במיוחד שאנחנו לא יודעים מה יהיה, לא יודעים איך היא נקראת מלחמת עולם, לא יודעים, לא יודעים מה. כל רגע ככה אנחנו לא יודעים מה יהיה, אז עד רבה, עכשיו זה באמת הזמן. זה הזמן להתגייש לצבא השם. כן, כן, ממש, ממש, לצבא השם יתברך. הרבנית, אני יודע שתתני לנו ככה משפט לסיום, שתתני לנו ככה מהכוח שלך ומהאומץ שלך ומהעזות הקדושה ככה לבנות ששומעות אותנו. מה את ממליצה לנו? עזות בקדושה. ממליצה, כן, מי שקשה לה, שתתאמץ, צריך להתאמץ, אין מה לעשות, בשביל המצוות צריך להתאמץ. לעשות השתדלות, להתאמץ, לבקש מהשם, להתחיל, כמו שאת אומרת אפילו פעם בשבוע, להתחיל, ולבקש מהשם, השם תעזור לי, אבא תעזור לי, אני רוצה להיות צנועה. תעזור לי, תן לי את הכוח, תן לי את האהבה לצניעות. זה מה שאני עשיתי, והשם עזר לי. כן, אני חיברתי בעבר, חיברתי את תפילה לצניעות, לא יודעת אם קיבלת אותה, וחילקתי המון, תפילה פשוט לצניעות, שתזכה אותי ללכת בדרך של האימהות הקדושות. יפה, יפה, נהדר. תפילה שעשיתי, ובאמת, נשים מתפללות אותה כל יום, כל יום, גם ילדות. אני מאמינה שאם הרצון הוא אמיתי, ודאי שהם יגיעו לשם. נכון, נכון, נכון. השם עוזר ומקבל תפילת כל פה, בוודאי. בוודאי, אומר רבי נחמן גם, שעיקר עבודת השם בדור הזה זה הרצון. רצון, אם יש רצון, אפשר להגיע לכל דבר בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא כבר מזכה. הרבנית, תבקש מרגע אם תוכלי לברך אותנו ואת כל עם ישראל. כן, בעזרת השם, בשמחה, מי שברך אמותינו הקדושות והתאורות, שרה רבקה, רחל ולאה, מרים הנביאה, דבורה הנביאה, חנה הנביאה, וברך את השם, כל בנות ישראל, את כל עם ישראל. בעזרת השם, בברכות, בישועות, ברפואות, הקדוש ברוך הוא מלא כל מי שעלות לבכם לטובה ולברכה. עזרת השם, רק בשורות טובות, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל בנות ישראל אהבה לצניעות, ואהבת ישראל, אהבת חינם, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים, ושבאמת נזכה כולנו לעשות נחת לקדוש ברוך הוא, כל מה שאנחנו עושות בעולם הזה, וכל הצניעות שאנחנו מתחזקות זה לנחת רוח, לפני כיסא כבודך בורא עולם, שהכל לעשות לו נחת רוח, כי באמת מגיע לו לאבא כזה גדול, מגיע לו. אז באמת שנזכה כולנו, ושהשם מברך אתכם בכל הברכות שבתורה. אמן. לכל הישועות, לכולם, לבשורות טובות, לנחת הילדים, לבריאות איתנה, לחיים טובים, לכל אחת מה שצריכה, שהקדוש ברוך הוא יושיע אותה, ישועה כללית, ישועה פרטית, אמן. לכל עם ישראל, אמן כמי רצון. אמן.